המצב הנוכחי של 36 חודשים לשלם את חירות במשכנתא, אני רואה כבר משפחות עורפות תחת התקופה הזאת. כל הדילים נסגרים ואנחנו בינתיים מחכים. מתי נראה את הדירות, אף אחד לא יודע. הם עשו חשבון, הדינה שבפנים תהיה לי, לא תהיה שווה לי כלום בכלל. כי זה יצא דרך שירותים, ואין לי מה לעשות עם דבר כזה בכלל, בכלל, בכלל. תוכנית מחיר למשתכן חוגגת שנתיים. לציון המאורע הוכרזה הגרלת הענק, 15,000 יחידות דיור ב-24 יישובים באזורי ביקוש ברחבי הארץ, כי כבר קשה לעשות כותרות על מכרז דיור קטן שנסגר בקריית מוצקין או ראשון לציון. החלטנו להוציא בבת אחת הגרלה שתיפתח במוצאי שבת. אבל לצד הפצצה בדמות שיווקים מסיביים בענף הנדלן, לפעמים חלומות לחוד ומציאות לחוד. איפה הפרויקט? כאן מאחורינו, בחצי עיגול אמורים להיות 6 בניינים ועוד 3 בניינים בהמשך. 320 הזוכים במחיר למשתכן בראש העין של גינדי החזקות קיבלו את ההודעה המשמחת כבר בפברואר. 4 חודשים אחר כך, וחברת גינדי מבקשת לדחות את מועד המסירה בשנתיים, מ-2019 ל-2021. התירוץ, כלל לא ידענו שנערכה ההגרלה. בפברואר קיבלנו הודעה על הזכייה מגינדי. כלומר, גינדי כן ידעו שזכיתם בפרויקט. כן, לא רק ידעו, גם ידעו לידע אותנו שזכינו. אבל הם אמרו למשרד השיכון שהם בכלל לא ידעו על ההגרלה? הם לא מכירים בהגרלה. תעזרו בסבלנות, וכנס יהיה באוקטובר, שזה 10 חודשים מיום שזכינו, ולא חצי שנה כמו שמבטיח משרד השיכון. את הגודל הדירה הגדול, את המחיר למטר היקר, את המשך זמן שאנחנו מחכים עד שנבחר את הדירה. בסופו של דבר ההנחה הופכת להיות מאוד מאוד נמוכה. זה רחוק מלהגיד זכינו. בעיקר כואב לנו העניין שיוצאים במסיבת עיתונאים וכתבות מפוצצות, ואחרי בפועל שקיבלנו הודעת זכייה, זהו, אנחנו לבד, אנחנו לא יודעים למי לפנות, אף אחד לא עוזר לנו. אי ודאות לגבי הדירות או מועד המסירה היא לא הצרה רק של הזוכים בראש העין. המשמעות של מה שאתם אומרים, זה עוד 16 חודשים, שבהם אנחנו הזוכים נצטרך לשלם גם שכירות וגם משכנתא. אני לא כולל לא עוד מחירה גנים. אנחנו אפשרנו לו תוספת של חודשים. בחודשים האחרונים הצטברו עשרות תלונות של זוכים מרחבי הארץ. בעתלית למשל, הזוכים הגיעו לבחור דירות, אך לאחר מספר חודשים התבשרו שהמחיר עולה. יתה, בחברה שמפעיל משרד הבינוי והשיכון לטפל בזוכים, אפילו לא התרגשה מכך. קיבלנו מייל ב-31 לעשירי, כתוב שלום רב, ברכותינו, אתה קרוב יותר מתמיד לדירה משלך. מה זה קרוב? זוהר ובעלה זכו לפני 9 חודשים בהגרלה בראשון לציון. יש לך מושג באיזו דירה? לא. כמה חדרים? לא ידוע. תמהיל? לא ידוע. מחיר? גם לא ידוע. לא ברור. מתי תדעו? אנחנו לא יודעים מתי נדע. אז אתם לא יודעים כלום? לא. לא יודעים הרבה. יודעים שיש לנו זכות לדירה. וזהו. זהו. העיכוב בתכנון ובקבלת ההיתרים משפיע לא רק על כך שזוגות יחכו גם 4 ו-5 שנים בחלק מההגרלות עד שיקבלו את המפתחות לדירה, אלא מוביל לכך שהזוגות לא יכולים לראות את מפרט הדירות עד שלב מאוחר, וזה אומר שהם בינתיים מחוץ לשוק חיפושי הדירות, אבל אולי עסקו בדירה שהגודל, התכנון או המחיר כלל לא מתאימים להם. הבעיה שעד לשלב שאנחנו נגיע לדירה, אנחנו סוג של לקוח שבוי, מה שנקרא, אבל עדיין לקוח. ואנחנו לא מקבלים תשובות, אז אין לנו מושג אם אנחנו בכלל נוכל לעמוד בתשלומים שמצופים מאיתנו, בסכום שידרש מאיתנו. עכשיו השאלה המתבקשת היא, האם מדובר בשלושה פרויקטים נקודתיים או שמדובר ביותר מזה? בואו נעבור לפרויקט מחיר למשתכן ברכסים של היזם אמרם אברהם, פרויקט בוטיק יוקרתי, כך משווקים לזוכים, אבל המרפסת, תצאו מהשירותים, ולגינה תצטרכו לרדת קומה, וכל זה כלול במחיר למטר. יותר אפשר לשנות? יותר זה יותר שינויים, זה עכשיו יכול להימרח גם חצי שנה. מתברר שאנחנו מגיעים לשם, על הכנס, שהמחיר שהיה אמור להיות בעצם 540 אלף שקל בעצם לדירת 3 חדרים, הפכו פתאום להיות מעל מיליון. אחרי הסיוט שעבר בדרך לקבל תשובות והלחץ להעביר את התשלומים, החליט משה לבסוף לוותר על הזכייה. הבנתי פשוט שלא בדיוק... זה לא בדיוק מחיר למשתכן, זה אותו מחיר בדיוק כמו שמוכרים ביישוב רכסים. אז המטרה האמיתית ברורה,
כמה שיותר זוכים שיקבלו טלפון נרגש, אבל המבחן האמיתי יהיה מספר המפתחות שימסרו ולא מספר השיווקים. שנתיים אחרי יציאת התוכנית לדרך, ושום מפתח לא נמסר. שר האוצר משה כחלון התייחס אתמול בכנס לטענות שהועלו. זה מספרים דמיוניים, וזה מבהיל קצת את היזמים, זה מבהיל את הקבלנים, זה מבהיל את בעלי העניין, זכותם, אין לי טענות, אבל גם כשמדברים על כך שזה ייקח עוד שנה, או שנה מעבר, בראשון לציון ההנחה היא כמעט 800 אלף שקלים, בהרצליה היא מיליון שקלים, אז מה זה שכר דירה של שנה מול מיליון שקלים?